בשאר האותיות אות למד שגילה לו זקן אחד בשם הרמק, רבי משה קורדוברו, שגילה לו לרמק זקן אחד, עצה בטוחה ומנוסה לבטל מחשבות רעות, לחזור פעמים. לא תרבה. אומר השלה, אין לו ספק שהזקן הזה זה אליהו הנביא. אכן אדם נתקף במחשבות זרות ורעות, בבא בתרא כתובה היום, וזו סגולה לגרש אותם. וכן אדם טיפוס עייף, מי אני הדל והחדל, מה אני שווה? לא. יגיד את הפסוק הזה. הוא שיר שחיבר רבי אלעזר הזכרי, בעל ספר חרדים. הוא בעל ידיד נפש, בתוך ליבי משכן אבנה לזיבו, קורבן תקריב לו נפשי היחידה. כלומר, המזבח הזה הוא בתוך האדם שמקריב את נפשו. והרב יצחק הוטנר, על יסוד דברי בעל ספר חרדים, כתב שיר מפורסם, בלבבי משכן אבנה לדר כבודו, ובמשכן מזבח אשים לקרני עודו, ולאש תמיד אקח לי את אש העקדה, ולקורבן אקריב לו את נפשי היחידה. אליהו הנביא, הרמק, רבי אלעזר הזכרי, השלה, הרב יצחק הוטנר. מהי האש הזאת שיש באדם שלא תכבה? זה הנשמה, זה הדביקות בשם הטבעית שיש בכל אדם. אז אם יש בכל אדם, אז יש. אף על פי שאש יורדת מן השמיים, מצווה להביא מן האידיוט. אז רגע, אז זה אני האידיוט עושה? או זה מן השמיים? תשובה, מן השמיים דרך המאמצים של האידיוט. מה שנקרא נס נסתר, שהשם פועל על ידינו. יש לפעמים גם נס נגלה, שפתאום נדלקת אש פנימית
בתוך האדם. אבל אין סומכים על הנס. מאמינים בנס, אבל אין סומכים על הנס. צריך להביא אש מן הידיעות. עבוד עזר היוצאין לרבי אלעזר בן דורדיה, פתאום עשה תשובה, ומרוב מאמץ יצא נפשו, יצא בת קול. רבי אלעזר בן דורדיה מוזמן לעולם הבא. בחר רבי, ואמר, יש זוכה, הרבה שנים יש זוכה בשעה אחת, ולא עוד, אלא שקוראים לו רבי. זה אש שנדלקה פתאום. או סוד הביטיך בלילה. אדם כל הלילה הוא לא ישן, מרוב שהוא מתאבה לשם, ויום אחד נדלק. הוא מקבל אש חדשה בתוכו. מה שנקרא, זה אריזל מביא את זה, הביטי לך בלילה. סוד העיבור. אז האש היא נשמה שנתת בי תהוראי. אשר עשה אלוהים את האדם ישר. כמו שיש לאדם הרהורים רעים כל יום שתוקפים אותו, הוא צריך לדחות אותם על ידי הפסוק הזה. יש לאדם כל יום הרהורי נשמה. הרבה כתוב על זה, פרק שלם באורות התשובה. הרהורי תשובה. אלא האדם מחליט אם לקלוט הרהורי התשובה או לדחות אותם. האש הזו שבאדם זה האדם. שמונה קבצים, ג' רשת את זרים. את הצימאון האלוקי, הבוער וסוער בשלהבת וזו בלב, אסור לחבות. אתה לא צריך להמציא את האש הזאת. היא נמצאת. זה הנשמה. רק אל תחבא. אם כל המחבא גחלת מעל המזבח הגשמי עובר הוא בלב של אש תמיד תוקעת על המזבח לא תחבא, כל וחומר המחבא גחלת רוחנית עליונה מעל גבי המזבח הרוחני המלא חיי קודש, הלב הישראלי. כמו שאסור לחבות עץ על המזבח, אסור לחבות את האש הפנימית שבנו. זאת ועוד, אף על פי שאש יורדת מן השמיים, מצווה להביא מן הידיעות, גם פה, אף על פי שהאש הפנימית הזאת שבאדם היא נמצאת, האדם צריך להביא אש מן הידיעות. אמנם, המשך קובץ ג' רשת את זין, אמנם צריכים תמיד להוסיף אש מן הידיעות בשכל טוב. בחוכמה ובבינה, באור תורה ונר מצווה. שכל ישר, שכל טבעי ישר, חוכמה ובינה. חוכמה זה תפיסת הדבר של עצמו. בינה מבין דבר מתוך דבר, בונה בינה. באור תורה ונר מצווה, כל הזמן להוסיף, כדי שתהיה השלהבת עולה
ומתרוממת, עולה ומוסיפה כוח וגבורה בכל הדרגות של החיים, מרום רקיעה עד ארעית תהומה. יש שלהבת, אסור לכבות. לא רק שאסור לכבות, אלא צריך להוסיף. ואז השלהבת בוערת מרום המקיע עד התחתיות הפנימיות של תהום רבה שבאדם. דרך עץ חיים לרמח"ל, הקדמה לספר כלך פתרי חוכמה, מודפס כמעט בכל ההוצאות בסוף מסילת ישרים. לאדם משפט הבחירה, על התורה נאמר, הלא כל דברי כאש נאום השם. והודיענו בזה כי אמת הדבר שהתורה היא ממש אור אחד ניתן לישראל לאור בו, כי לא כחוכמות הנוכריות וידיעות החול שאינן אלא ידיעת דבר מה אשר ישיג השכל בתוכו. אך התורה הינה קודש השם אשר לה מציאות גבוהה בגובה מרומים. דילוג, תורה אור, אור ממש ולא חוכמה בלבד, אלא אור ממש, כי זו מציאותה למעלה, ובכנסה בנשמה ייכנס אור בה, כאשר ייכנס ניצוץ השמש באחד הבתים. אף גם זאת, הנה בדקדוק גדול, נמשלה לאש, ובהשוואה מדוקדקת, מדלג כמה מיני גוונים באש. דילוג, השלהבת מתלהטת, יש בה כמה גוונים. אורות ארץ ישראל, חטא. בתוך הלב פנימה, בחדרי טהרתו וקדושתו, נשמה שנתת הבית טהורה היא, לא רק טהורה, היא, כל הזמן טהורה, מתגברת היא השלהבת הישראלית, הדורשת בחוזקה את ההתקשרות האמיצה והתדירה של החיים אל מצוות השם כולם. השלהבת הישראלית היא מתגעגעת בצמאון עצום למצוות כולן, לצקת את רוח השם. רוח השם ניצוק בלב פנימה על ידי המצוות. רוח ישראל המלא, הכללי, הממלא את כל חללה של הנשמה. רוח ישראל שלי, רוח ישראל שלך, רוח ישראל כללי שממלא כל החלל של הנשמה בתוך כל הכלים המרבים המיוחדים לה, בשכל, ברגש, בחוכמה, בבינה, בדעת, במעשים, בגעגועים, המון המון כלים להביע את הביטוי הישראלי המלא בבלטה גמורה, מעשית ואידיאלית. אידיאלים פנימיים ומעשים מצוותיים, הרשפים מתגברים בלב הצדיקים. ומה איתנו? רגע. בלב הצדיקים בוער. אמר הרב קוק היה בחובות, מושבה.
אמר, אני לא יכול להתפלל מנחה. אם אני, זה פיקוח נפש. אם אני מתפלל מנחה, אני נשרף. לכן שאל את החקלאים, איך מגדלים זה, גדלים זה, כדי להוריד. זה צדיקים עליונים. הקדמות מילין ושריות שוטה. יש אשכנזים נהגו לא לומר, כי היה שליח ציבור אמר את זה, וכל כך האש שרפה בתוכו שהוא מת. פיקוח נפש. זה צדיקים עליונים. האדמו"ר, רבי מנחם מנדל מרימנוב, הוא נולד עם גוף קטן, בעיה של התפתחותית, ולא יכול ללכת. שוכב כל היום במיטה. הגיע זמן תפילה, הלבישו אותו פרווה של ארנב, שמו אותו על דרגש, הביאו אותו לבית הכנסת, ככה למעלה התפלל, התפלל 18, גמר 18, התעלף ונפל. לוקחים אותו, מחזירים אותו. זה בלב הצדיקים. הרשעים מתגברים בלב הצדיקים. אש קודש יוקד ועולה. ובלב כל האומה הוא בוער מימין ימין. בצדיקים בי, כי אני חייב לאום. לא מכוחי האישי, כי אני לא צדיק. אבל האומה היא צדיקה. גוי צדיק, שובר אמונים. אז אני מבק לאומה, שזה פרק מיוחד באורות התשובה, פרק יהודים. מתוך דבקות באומה, אדם זוכה לזה. ובלב כל האומה, הוא בוער מימים ימימה, אש תמיד תוקד על המזבח, לא תרווה, על המזבח של האומה כולה. ובלב כל הריקנים שבישראל, ובלב כל פושעי ישראל, האש בוער ויוקד בפני פנימיות. פושעים, מקולקלים, חוטאים, פרו-ערבים, פרו-שמאלנים, פושעי ישראל, ריקנים, האש בוערת בפנים. ובכללות האומה, כל חפץ החירות, חירות, יש חפץ חירות, להיות עם חופשי בארצנו, וכל תשוקת החיים, גלות, מסכן, רוצים לחיות, כל תשוקת חיי הכלל והפרט, כל תקווה של גאולה, רק ממקור מעיין חיים זה הם נובעים. כל התשוקות שבאומה הישראלית, כולל של המקולקלים, נובעים מן האש התמיד שיוקדת כשלבת ישראלית. כדי לחיות את החיים הישראליים במלואם, בלא סתירה ובלא הגבלה. יש תשוקה כזאת. אז איך זה בא לידי ביטוי? וזאת היא תשוקת ארץ ישראל. תשוקת ארץ ישראל. בניין הארץ, יישוב הארץ, מדינה, צבא, כלכלה. זה נובע מאש התמיד שבאומה. אבל בשביל אנשים לא יודעים את זה. הגויים לא יודעים את זה. החילונים לא יודעים את זה. הדתיים לא יודעים את זה. אבל משם זה בא. בספר אם הבנים שמחה. הוא מביא הרבה מקורות. לקוראה ידועה. איך ריבונו של עולם מביא גאולה לעמו על ידי
רחוקי תורה, לא מתאים. הוא אומר, הוא מביא הרבה מקורות, זה להטעות את הסיטרא אחרא. הסיטרא אחרא יראה, יהודים, יראי שמיים, באים פה וזה, מיד ישים מכשולים. הוא רואה כל מיני חילוניים, הוא לא נבהל. זה רמייה של הקדוש ברוך הוא. כי באמת, גם בפנים, השלהבת בוערת. אדמת הקודש, ארץ השם, שבה המצוות כולם מתגלמות ומתלבטות בכל חטיביותן. מצוות בחוץ לארץ, הציבי לך ציונים. פה המצוות בשלמותם. לכן, אם הוא מתאווה לארץ ישראל, אז באופן בלתי מודע הוא מתאווה למצוות. הוא מתאווה לריבונו של עולם. ותשוקה הזאת של הוצאת סביון רוח השם, של נשיאת ראש ברוח השם בעצם גדולתו, היא פועלת על לבבות כולם. וכל החפצים מתאחד עמו. כל הלבבות של כל עם ישראל משתוקקות אל האש האלוקית העליונה. לטעום נעימת חייו, על כן אהבתי מצוותיך מזהב ומפז. האומץ שבלב, עם חוזר לציון מלא אומץ, מלחמות אומץ, מלחמה זו אומץ, המראה לעולם כולו את גבורת האומה בשמירת סביונה, שמה וערכה אמונת האומה שאת נפשה. אומץ במלחמה, ואומץ להיות עם ישראל, ולא להתבולל בגויים. האומץ הזה, כלולו בתשוקת חיי אמת, והחיים של המצוות כולן, שיהל עליה אור התורה בכל מלואו וטובו. אם ייפלה בעיני כל העומד מרחוק, איזה גוי, איזה יהודי שלא מבין עניין, איך אפשר שכל הרוחות אשר לכאורה, גם האמונה הם רחוקים. יהודים בלי אמונה, כופרים, אפיקורסים, אתאיסטים, יפעם בהם רוח החיים בכוחו הפנימי, לא לבד לקרבת אלוקים כללית, שגם אצל הגויים יש געגועים אל השם. כי אם לחיי ישראל אמיתיים, לכתבתן של המצוות בציור רעיון, בשירה ובפועל. איך זה יכול להיות? אתה חולם בהקיץ. אל ייפלא בעיני כל. אל ייפלא בעיני כל הקשור במעמקי רוחו, בתוך עמקה של כנסת ישראל, ויודע את נפלאות סגולותיה. מי שרחוק לא מבין. המשפטים האלה נראים לו הזיה. אבל מי שדבוק בעם ישראל, הוא רואה את זה. זהו רז הגבורה, רוממות החיים, אשר לעד לא יתמו. ושמרתם את חוקותיי ואת משפטיי, אשר יעשה אותם אדם וחי בהם, אני השם. להתהלך לפני השם, בארצות החיים, זו ארץ ישראל. אז כנראה, הרמק צדק, השלה צדק, גם רבי אלעזר הסקרי צדק. ידוע איגרת תקנה, הדור הזה, תיקוני זוהר, רע מבחוץ, טוב מבפנים. רק צריך עיניים לראות.
ובא הכהן הגדול ותיהר את הנגע. זה רק נגע חיצוני. כולו הפך לבן, טהור. בא הכהן ותיהר את הנגע. הכהן הגדול, הרואה, ראייה, הוא רואה. אחרים, יש רואים, יש לא רואים, הוא רואה מה שיש בפנים. הוא רואה ברוח הקודש או בשכל. גם וגם. כי רוח הקודש שורה על הסברה, על השכל. אף על פי שכשהיה בחוץ לארץ, הוא העלה השערות. המכונים בגמרא, הווה אמינא. המכונים במאמר של הרב ציודה, שכחתי שמו. גישושים. הגיע לארץ, הכריע. חוץ לארץ גמרא, לכאן ולכאן. ארץ ישראל הכריע. אור לנתיבתי, מאמר. איפה הוא כתב את זה? במאמרים. אפשר לראות? לא. רב ציודה צנזר אותם. שלא נתבלבל. מאמר התורה הגואלת, עמוד רפ. זה הרפ שלנו. מתוך גישושי עצות מרחוק, ופיקים בנגב. אלה שני המאמרים שקדם. אחד אמר, רציתי לקרוא. הלכתי לספרייה של אוניברסיטה, חיפשתי. אמר לי הספרן, מה אתה מחפש? ספרים של הרב ציודה, של הרב קוק. איזה? אפיקים בנגב, עצות מרחוק. אמר לו הספרן, רב ציודה לא מרשה. מעניין החופש האקדמי, רב ציודה לא מרשה. המאמר הזה נתפס בירחון חרדי. סימן שמצא חן ביניהם. רב ציודה מקום אחד כותב. יחון חרדי, ראוי להוסיף סמך בהתחלה. הבנתם? סירחון חרדי. אבל הגיע לארץ, הכריע. השלהבת בוערת בפנים. גם אם אתה רואה או לא רואה. לא תכפה. עד כאן.